הולי שיט, הגיע שיא הקריירה. טוב, אז האמת שהתכנון היה בכלל לעלות אחרי הסרטון של אני חי בכלל את הולוג אוסטרליה השני, אבל היה משהו שלא יכולתי להתעלם לו, וזה אבא קריר הגיב לו תגופה שלי. פאק! אסור להתעלם מהדבר הזה. זה דבר כל כך חשוב, אסור להתעלם. אז אני בקיצור הגבתי לו על זה למה הוא מעלה עכשיו מלא תכנים משנים, כאילו אני ניסחתי את זה כמובן אחר, ניסחתי את זה כמו טיפש, ואז הוא הגיב לי, אבא קריר, בכבודו ובעצמו, 3 פעמים על התגובה שלי. ואלה היו 2 סרטונים מודרניים שהוא לא עשה להם רי-אפלוד או פשוט שמר אותם במרתף, ואני הולך לראות אותם כאן בהקלטה. בואו נתחיל. דבר ראשון, אני חושב שהקונספט של הסרטון זה רעיון גאוני, כי באמת השיר הזה זה שיר שקל לעשות לו פרודיה. אני לא אעשה את זה כי זה קל מדי. בקיצור, בואו נתחיל לראות. לכו לתחת, לכו לתחת, זה אחד המקומות המסריחים בארץ. דבר ראשון, עצוב לי שהסרטון לא יתחיל בפתיחה האגדית. שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, תחביב שלי, תחביב נחמד. לכו לתחת, לכו לתחת, זה אחד המקומות המסריחים בארץ. לכו לתחת, לכו לתחת, אני מבטיח לכם שאתם תהנו. אין על הריקודים של אבא קריר, הוא יודע לרקוד איכותי, הוא יודע לרקוד טוב. לכו לתחת, לכו לתחת, זה אחד המקומות. אין ספק אבל שהדבר הכי טוב זה שאבא קריר צוחק באמצע הסרטון. זה מראה שההומור של עצמו מצחיק אותו, וזה בטח זה הדבר הכי חשוב. כי מה אכפת לנו מתגובות של אנשים נורמליים באינטרנט? מה אכפת לנו מזה? אני עדיין אמשיך ליצור תוכן קומנטרי. תחת, אני מבטיח לכם שאתם תהנו. ובסוף הסרטון נגמר ב-thumbs up. הדרך הכי טובה לגמור סרטון כמו זה. וואו, סרטון בנגר! אני מרגיש שזה אחד הסרטונים היותר טובים של אבא קריר בזמן האחרון. וגם כי הקונספט מטורף, כאילו לג'יט הוא הפך שיר כזה שכל כך מעצבן, לג'יט מעצבן, ועשה לו גרסה מצחיקה שבעיקר הצחיקה את עצמו. וואו. דבר ראשון שהשיר הזה הוא שיר נוראי, עצוב ופסיכי, מומלץ לוותר. זו הסיבה שאני אראה אותו. ביי ביי בייבי, ביי ביי בייבי. דבר ראשון זה התקדמות, כי השיר הזה הוא שיר מקורי של אבא קריר, ולא איזה פרודיה כמו לכו לתחת הזה שהיה מקודם. ביי ביי בייבי, מוות בעריסה. השיר הזה הפך להיות דיפ ממש מהר, אני לא ציפיתי לזה אבא. התינוק מת, כמה עצוב. הוא היה כזה קטן, הוא היה כזה חמוד. וואלה, אם זה סיפור אישי שלו, זה הופך את זה להיות יותר מרגש ויפה. התינוק מת, לפחות הוא לא מת בצורה הזאת. אני מקווה שזה טוב שאני לא מבין מה זו הצורה הזאת. אוי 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 אוי. מוות בתעופה, מוות בתעופה. אוקיי, עכשיו הבנתי מה זו הצורה הזאת. זה כל כך עצוב, זה כל כך חבל. צודק ב100%. מוות בתעופה. החלק הזה שאבא קריר עושה פרצוף טאמנייל כל כך טוב שאני אשכרה משתמש בו לטאמנייל היום. ביי ביי בייבי, ביי ביי בייבי. אוי איזה שיר נורא. נכון, שוב אומר אמת. ביי ביי בייבי, ביי ביי בייבי, ביי ביי בייבי. אוי אני כזה פסיכופת. הדבר האחרון אחרי שראיתי את כל השיר הזה והגבתי אליו זה איך אבא קריר הגיע לעשות את השיר הזה. וואו, באמת פסיכופת כמו שהוא אומר שהוא. טוב, אני מקווה שנהנתם מהסרטון. תעשו לייק, סאב, פעמון, תצטרפו לוואטסאפ, תעשו לרדיט דברים, לא יודע, תעקבו באינסטגרם, מה עוד אני יכול להגיד? ביי.